שלום לכולם. היום ה-26 במאי, מחר זה המולד שלי ואני עושה מילואים. גם אתמול עשיתי מילואים ותכננתי לצלם לכם אותי, אבל לא עשיתי את זה כי אני לא לוקחת את המצלמה איתי לבסיס, סתם כי אני לא כזה, אני לא רוצה להסתבך, למרות שאני בטוחה שלצלם חדר אוכל במגורי בנות לא יעשה לי כלום וזה מופיע כבר באינטרנט. והחלטתי שלפני יום הולדת שלי זה נחמד אם אני אלך למילואים ואני אשלים את החומר כשיגיע הסופש, וזהו, אני אעשה משהו שכזה אני מרגישה שאני שתורם ועוזר. וגם אתם מוזמנים לתת לייק, להירשם לערוץ, לתת תגובה למטה, כל דבר למטה, ומה שבא לכם יעזור לי. אני לא בסדר, אני במילואים, אבל בסדר, לשירותים. פה הייתי מתקלחת פעם, כאילו לנו לא היה כאלה סוגרים, פעם היו שמים לנו וילונות, אבל זה המגיל, אז אני רואה שהם הורידו את זה. ופה יש כזה שירים, אוי, זה מקמה שאני עברתי, זה קורס שאני עברתי, אז הם עשו שיר כזה עם נועה קירל, חצוף. ופה זה עוד קמה שאני עברתי, אוי, זה מצחיק שזה מול אחד השני, אתה חייב למות עליי, זה ממש מצחיק. איזה אווירה, מה זה מוזר לצלם במדור שלי פעם, כאילו אני במגורים ויש פה בנות והכל, חיות מן הסתם. מצחיק אותי. אוקיי, זאת קרין, ואני עברתי לקורס פעם, וסתם עכשיו אני אוהבת אותה מאוד, והיא קצת נראה לי שנאה אותי בזמנו, אבל בסדר. תראו איזה הפריי. טוב, אני עכשיו הולך למטווח, האמת היא שאני לא רוצה לצלם לכם יותר מדי, אבל אני פשוט הולכת לעזור להם ולעשות מה שעשיתי כשאני הייתי פה. שזה להדריך צלפים ולעזור להם בכל מיני חניכות וכאלה. אני לא אצלם לכם כי אני לא יודעת מה מותר, מה לא, למרות שאם אתם רוצים, יש מלא סרטונים של צלפים במתקן אדם, שהם עושים, מראים את הנשקים, או יש גם את הנשקים באינטרנט, אני פשוט באמת לא רוצה להתעסק עם כל העניין הזה של פעם, או להרוס לצהל, אני לא צנזורה, אז אני באמת לא יודעת. אני מניחה שהרבה דברים פה אני יכולה לצלם, אבל אני פשוט מעדיפה לא להיכנס לשם. אבל בכללי, הנה אני הולכת בבסיסי, יש פה גדר, פה זה בחוץ כבר, יש פה כפרים ערביים קרוב, אני עכשיו בדרכי למטווח, שנקרא מטווח 4, שזה טיל כי אפשר ללכת עליו ברגל מהמגורים, יש מטווחים שהם יותר רחוקים, וזהו. טוב, עכשיו אני נמצאת בחדר שפעם היה שלי, והיום מי שישנה בו זה בנות שאני עשיתי להם בעצם את הקורס של ההדרכה שלהם. יש כאן כמה תמונות שאני נמצאת בהן, כי כשמשתחררים אותה כזה מביא תמונות, ויש אנשים שמביאים מתנות, אני פשוט הבאתי תמונה וכזה כתבתי משהו מהלב. המיטה שאני ישנתי בה ממש פה למעלה, אני לא אצלם לכם כי יש כאן תמונות שלהם ואני לא רוצה לחתור להן לחיים שלהם. זה הארונית של קרין, שזה זאתי שהראיתי לכם קודם. הנה אני, וממש לידי יש את אחת מהבנות, שאני לא אראה כי אני לא יודעת אם היא רוצה, אבל צילמנו תמונה כזה. הנה אני שוב עם עוד אחת מהבנות, שאלו אותי אם היא רוצה שאני אראה אותה. וזה גם פעם היה על הארונית שלי ואני הבאתי לה את זה. בעיקרון אני עכשיו בחדר כי הם עושים חזרה לחומר והם לא צריכים אותי, ואז כשהם יתחילו את המבחן אז אני אלך לבחון מישהו בעל פה. וגם בדיוק יצא סדרה על צלפים שמדברים קצת על העניין, מה שקורה בעזה. אני עדיין לא ראיתי, אבל כל מי שראה את זה אמר לי שזה מאוד מעניין. בעיקרון אמרתי רק לבן אדם אחד שמחר יש לי יום הולדת, כי זה לא, זה אף פעם לא היה אמור לעניין מישהו, פשוט יצא לי, זה היה למפקת אמרתי, פשוט אמרתי לו כי כזה אמר, הוא אמר לי שנסיים יחסית בצהריים כזה, שזה מוקדם, אז אמרתי לו, אוי, מעולה, יש לי יום הולדת, וקבעתי משהו עם חברה, אז זה טוב. אז יש לך מולדת? נעשה לך משהו. נעשה, לא, אני במילואים, לא עושים לי כלום. עכשיו, גם הבנות לא יודעות, כי אני לא ממש מדברת על המולדת שלי, אני כזה ביום של המולדת, אני פשוט מעלה פוסטים או כאלה, כי אני אוהבת. אבל אני לא מאלה שעושים, אתה יודע שיש לי יום הולדת, אלא אם כן זה לחברות קרובות, ואז אני סתם צוחקת, כי אני יודעת כבר. אבל אני משתדלת לא כזה להיות מאלה שכזה, יש לי מולדת שבוע הבא, כי בסדר, נולדתי ביום הזה, תגידו מזל טוב לאימא, כאילו אימא מזל טוב, את זוכית, פשוט זוכית. רציתי גם להראות לכם מה יש לי במילואים, אז ברור להביא דורדורן בחום הזה. זה כזה ספרי ששמים בחום, יש לי פה בקבוק מים שאני ממלאה כל הזמן, זה ממש חשוב. קרם הגנה, שאני לא אשרף, או שיהיה לי, תמיד היה לי שיזוף כזה של כאן, לא רוצה שזה יהיה לי. זה התיק המהמם שלי, זה קיבלתי מחייל שאני ממש ממש אוהבת, זה קיבלתי לפני שהעברתי, זה סיכת צלפים שחיילים מקבלים, חטיף חלבון, אם אני מרגישה שאני צריכה משהו,
כמובן שאלכו ג'ל. יש לי כאן בכיס פטון, חוגרון. אני מתה על החוגרון שלי עם התעודה שלי של המילואים. פה, אוי, המחברת שלי במטווח, בסדר. יש לי פה משהו לנשנש בערב, משקפי שמש, כובע. טעם פעם המתחם הזה נגיד לא היה, זה מתחם ממש חדש, מצחיק אותי. ונועה קירל הופיע פה, והיה ממש מצחיק. טוב, אני כאן עם שתי בנות שעברתי להם קמש, והן ממש לא רוצות להיות במצלמה, אבל אני אראה אותה, אין מוכנות. זאת מאי, וזאת ניקול. עברתי להם קמש, וכמו שאמרתי שקרין צנה אותי, אז גם הן צנו אותי. היא הייתה אישה רעה. אבל נראה לי שאחר כך אני בסדר. דיבייטבול. אז סיימתי את היום השני שלי במילואים. עכשיו השעה 10:34, אני בדרך הביתה, ולמען האמת אני פשוט תקועה בפקק. אני לא נוגעת בטלפון, אמא שלי חושבת שאני נוגעת, סליחה, במצלמה כשאני נוסעת. אני לא, אני פשוט מניחה אותה, ואז לא נוגעת בה. פשוט הייתי תקועה פה לאיזה רבע שעה כי עושים עבודות בינוי בכביש, שזה מחרפן אותי, ומחר אני צריך להגיע עוד יותר מוקדם. זה נחמד, זה הכל יום הולדת, וגם הפעם אני כן עושה דברים וחוגגת עם חברות, ובדרך כלל אני כזה לא מגזימה. אני אגיד לכם מה, כשהייתי צעירה יותר, הייתי חוגגת ימי הולדת, אני ואלה היינו עושות ממש מסיבות, והיינו מכינות הכל בשביל עצמנו, ובגיל 18 חגגנו בבית, יעל תכננה לי מסיבה עם חברים, כאילו היא הייתה אחראית על זה, אני רק הייתי אחראית על לבוא ולהכין כמה משחקים, ובאמת הכל הגיע מיעל, אבל לא יודע, תקשיבו, כאילו... הפעם אמרתי שאני ארים את הכפפה, אני שונאת את המשפט הזה ואני משתמשת בו, בסדר? וקבעתי כזה עם כל החברות, פשוט לא אומרת, לא מספרת, כי זה פשוט יום רגיל, אם מישהו אוהב אותי, הוא יתנהג אליי, כאילו הכי מתלהב לראות אותי, גם כשזה לא יום הולדת שלי, ויש אנשים שהתנהגו אליי בימים האלה שאני במילואים ככה, וזה אומר שבאמת כזה אכפת להם, והם באמת כזה שמחים, וזה לא סתם מזויף, כי יש לי יום הולדת, וזה אנשים שאני הכי אוהבת, שהם לא מזויפים אליך, הם פשוט אוהבים אותך ומדברים איתך וצוחקים איתך כי בא להם לדבר איתך, וזה מה שאני מצפה שגם אתם תעשו. אל תיפלו לאנשים שפתאום כזה חברותיים כי זה יום הולדת שלכם או כי יש לכם הצלחה כלשהי. טוב, אני הגעתי הביתה, עכשיו השעה כבר 11. אני אלך להתקלח, אני אסדר את הדברים שלי, אני אכין את הדברים שלי למחר, ומחר אני קמה יותר מוקדם, ומחר זה יום חמישי, אז זה יום האחרון שלי במילואים. טוב, אם להגיד לכם את האמת, עלה לי רעיון. יעל אמורה לחזור ב-12 הביתה, אז החלטתי גם לשים את המתנה, קניתי לה כזה כדורים לשיער, היא קנתה את זה גם לעצמה, סיפרתי לכם באחד הבלוגים שהתעצבנתי אליה, אבל זה טוב שיהיה לה עוד, אז בסדר. ואני הולכת לנפח בלונים ולשים לה בחדר. לתלוס איזה happy birthday וסתם לשים לו את הכתר איפשהו. טוב, זה מה שהצלחתי לעשות, זה נראה טוב אבל זה לא נדבק טוב לחלון, כאילו הסל הזה בגלל לא נדבק טוב לבלון, אז זה נראה ממש חמוד, אני מקווה שזה יחזיק מעמד ולא ייפול עד כשהיא תגיע. היא כזה מגיעה ב-12 ומשהו וזה ממש רוצה ליפול. מה, אני מתה. בוקר, עכשיו השעה 7:40, קמתי ב-7:30. ואני צריכה להתארגן כדי שאני לא אוכל, אני גם אוכל משהו. אז זהו, ואז אני אצא. טוב, אני מוכנה ואני חייבת לצאת. אז אני אצאת עכשיו, ואנחנו כנראה נדבר כשאני כבר אהיה שם. לאט לאט, אני אעשה עוד ולוגים ואני אצלם קצת. אבל זהו. זה ה-OOTD שלי, השרשראות שלי, החולצה הצבאית שלי, מכנסיים, ומה שטוב זה שכנראה אני אספיק ללמוד היום, שדחוף אני צריכה להשלים קצת חומר. Baby.
בלוגרית גרועה, כי אני הלכתי רגע לדואר, לסניף כזה קטן, לקחת חבילה שאין לי מושג מהי, ולא צילמתי לכם כל כך בבסיס, אבל את זה כבר אמרתי לכם, אז אני לפחות אראה לכם מה זה, בואו נגלה ביחד. אוקיי, זה מה שחשבתי שזה, יש איזה עמוד בפייסבוק שראיתי, אז זה עמוד של כל מיני תחליפי חלבון וחטיפי חלבון וכל מיני דברים לבריאות ודברים מגניבים, וזה עם, זה חטיף חלבון שהוא גם באונטי, ורשמתי להם שאני ממש ממש רוצה את זה, ואז הם רשמו לי, טוב, נביא לך, ואני כדה. והם לא יודעים שאני יוטיוברית או משהו, הם פשוט כזה לפעמים מפנקים עוקבים שלהם באופן מאוד אקראי. קיצר, אני איתם ואני אגיד לכם גם בסרטון שלי אם זה טעים או לא. טוב, האיכות פחות טובה כי אני מצלמת דרך הטלפון, אבל אני הולכת להופעה עם חברה. זה מה שלבשתי, מקסימום כשאני אחזור אני אראה לכם. וזהו, אני מקווה שיהיה טוב, אנחנו קצת עייפות שתינו, וגם אבא שלי מתעכב, אז אנחנו נגיע לשם כבר בעיכוב. אבל אני מקווה שנפיק את המרב ושיהיה לנו כיף, שאני אעשה משהו ביום הולד שלי, כי כאילו אם זה אז מה, כאילו רק מחר אני נפגש עם חברות וזה ויהיה גם טוב, אבל היום זה יום הולד שלי באמת. טוב, עכשיו השעה 10:30 וכשאני יצאתי, אוי דווקא רואים, חשבתי שיהיה חשוך יותר, כשאני יצאתי מהבית היה 8 ו... יפה אותי, אספתי אותה, היינו שעתיים בכביש, שעתיים עם הפקקים המטורפים האלה, היינו שעה נגיד שעה וחצי, שעה ו20 עד שגם ראשון. אל תאכלו על שתי חניות, וואו. קיצר, חיפשנו חניה במשך איזה 40 דקות, אני לא צוחקת. אמרתי לכם שכל יום הולדת קורה משהו רע, ובגלל זה צריך להנמיך ציפיות. והכל יהיה בסדר. העיקר שאני עם לירון, שתי ממורמרות שהולכות. קיצר. שאני מקווה שיהיה טוב. טוב, אנחנו ביום שאחרי, אבל אנחנו עדיין היום נחגוג, אני ויעל, ועם חברות בערב שלא ראינו אתמול, וזהו, כזה נסגור, נחתום את היום הולדת 21 שלנו. האמת היא שאני אף פעם לא עושה דברים מוגזמים. אז לירון הביאה לי נרות, כי יודעת שאני אוהבת נרות, אז זה הנר של אלין, זה הנר מסק. אני ממש ממש אוהבת אותו, יש לו ריח ממש ממש טוב. אז נרות זה תמיד מתנה טובה. זה עוד נר. שלפי דעתי הוא מאסוס, הוא גם ממש חמוד כזה, הוא בריח וניל, ואני הכי אוהבת וניל, והמסק ממש טוב. נולה, לול, לא יודעת, קיצור הוא ממש חמוד. זה, היא אמרה לי שזה כזה לעיניים, את זה אני מכירה. זה יש לנו שם מצחיק, אנחנו לא נראה את זה בסרטון, אבל זה גם, זה לאזור של הפנים, ואני מתה על הדברים האלה, אז זו מתנה ממש ממש טובה. אני מקווה שהוא יהיה לי עליי טוב כאן בחזה, כי יש לי חזה ודברים כאלה לא מחזיקים לי את החזה.
אבל מקסימום זה ממש טוב לפילאטיס ולא לדברים שאני כאילו קופצת יותר מדי. וזה סט קצר, שיודעת שאני אוהבת סטים קצרים ושאין לי מספיק, והוא פשוט נראה לי יהיה מהמם. אני אלבש אותו עכשיו ואני אראה לכם איך הוא נראה עליי. זה אפילו לצאת זה נראה ממש חמוד, כזה יציאה כזה בקטנה לאן שהוא עם חברות, והוא ממש נעים. אז אני סופר סופר אוהבת. טוב, סיימתי את האימון. טוב, אני התארגנתי, התקלחתי, ואני ויעל הולכות לביבי, כמו שאמרתי, הנה יעל, ממש פה. זה ה-OTD שלנו. זאת יעל. אני שמתי סמלה שלא שמתי מלא זמן. זאת יעלי. אני אהיה קצת... טוב, לא, אני לא. קיצר. כמו אמא שלי. Let's go! יעל, איפה אנחנו? נכון, אני מרגיש כאילו אני אמא שלך ואת ילדה בת 12. יעל, לאן הלכנו? תדברי בקול רב יותר, זה יהיה כמו אימא. סתם, טוב, הלכנו לביביבי, הזמנו אוכל. והנה יעל, תראו איזה יפה היא. Hello girl. והנה אני. וואלה, יש פה תאורה יפה מהחלון. יש פה מפל, לידי יש מפל. זה לא מפל, זה פריחת ילדים. וואי, הנה, פה לא רואים כלום, כי כאילו, מה דפק. אבל יעל, את צריכה להתיק בפריים. בלצה בלי סילה, אז מה העבודה? יאל. היי. טוב, אני שאני אימא של מישהו, ויעל שמסיבה שהיא מלצרית. סתום. נזכרתי בסיסמה. טוב, אנחנו בדרך לסופר פארם. משהו פתוח. נראה לי ש... לא, הוא אמור להיות פתוח, אבל כל השאר הדברים נסגרו, כי השעה כבר איזה 3. הנה יעל פה לידי. ואני סוף סוף מצלמת קצת בחוץ, אז כאילו... יכול שיבה לא עושה את זה. בי פראוד. אה, אני רגע. טוב, לא מצאתי את האיילנר שרציתי. ניסיתי כמה איילנרים אחרים, אבל כולם מחזיקים לחצי שנה, אז לפי דעתי באמת של אסנס הכי משתלם לי. טוב, אנחנו עכשיו במימי. כל המפונפנים באים לפה, אז אני חושבת שהתלבשתי נכון עבור המאורה. מה אתם חושבים? חזרתי עכשיו מסבתא שלי. זה היה ה-OTD שלי. נראה לי כבר ראיתי לכם, כן. פשוט לא הראיתי לכם שהלכתי לסבתא שלי. אני סופר יפה, אני צריכה להוריד איפור ולעשות מסכה. כי הפנים שלי, בגלל שלא ישנתי מספיק בלילה, נראות קצת... מתות. אז דיאנה הגיעה והיא הכינה את העוגה הזאת של אוריאו. תראו איזה מטורף. זה דיאנה הכינה, כן? זה לא קנוי. מה זה? את הכנת לי? כן. שקרנית. כן. אתם רואים? זה התגובות. גם אבא שלי הגיב ככה. אין לי עסק, אבל אני עובדת פה בניסוריה. את יכולה לפתוח עסק. וואי וואי וואי. שאחרי, ואנחנו הולכות עכשיו לאכול עוגה. אתמול היה מאוד מאוד נחמד, היה מאוד מלא אנשים, וזהו. אני עוברת לבלוג. אז אני אסיים את הבלוג פה, ואתם מוזמנים לתת לייק, להירשם. מה עוד אמורים? לפילת המסכתי מקום. לפילת הפעמון. וזהו, נתראה בבלוג. רגע, רגע, רגע. הנה אני וג'ון. רואים את יעל במראה. אוי, יעל.